אמונות. אני לא מאמין שאני חייב לשאוב מים מהבאר, אני מפעיל את השכל ומביא את האופציה להביא אותו מהבאר. אני לא מאמין שבלילה חייב להיות חושך, אני מפעיל את השכל ועושה אור. לא מאמין בשום דבר, לא מאמין שאי אפשר להגיע לירח. אני מתאמץ, מגיע לירח. לא מאמין. כל הקו חשיבה של העולם הולך היום עם לפרק את האמונות ולהתחיל לבדוק. לא מאמין שכדור הארץ עגול, רוצה להסתכל על זה מבחוץ. לא מאמין שהכל, לא, יש הוכחה, כל המדע, כל זה. עכשיו, העולם הולך למקום של לבדוק. עכשיו, העניין הוא שהיום הכוח שגורם לבן אדם לבדוק דברים, הוא בעצם גורם לו להטיל ספק באמונות החיוביות. נהנה, כאילו, אתה לא יכול מצד אחד להיות בן אדם ריאלי שבודק כל היום, מצד שני להגיד, טוב, אבל אני אאמין שזה לטובה. אני אאמין שזה טוב. מה זה נאמין שזה טוב? אני רגיל לבדוק כל דבר. עכשיו, לכן, מה שאני עושה, זה עושה את הפעולה הפוכה. את אותו דבר כפוך. אני אומר לו, אין בעיה, תבדוק, אבל עד הסוף. עכשיו, אז זה נכון שזה מכניס אותו לסוג של לחץ נפשי, כי קודם הוא לא בדק עד הסוף. עכשיו, הוא אומר לו, תבדוק עד הסוף. זה נכון, אבל הקטע הוא שבלי זה אי אפשר לצאת מהלופ. זה הרעיון. עכשיו תסתכלי, עכשיו סדיר, עכשיו אני אחזור אותו, עכשיו תראי. נגיד לדוגמה שיש לך בעיה יומיומית, דוגמה. ואת אומרת, פתאום מישהו נותן לי תשובה מאיזה עולם אחר, וזה עושה לך סוג של לחץ, מה פתאום הוא נותן לי תשובה כזאת? עכשיו, כפי שאמרו, הסבירו לך גם פעם, לפעמים, אם מזעזעים אותך, יכול להיות שהתשובה בכלל הייתה לא נכונה. יכול להיות שהתשובה שענו לך הייתה לא נכונה. אבל לפעמים מה שחסר לך, זה משהו שיזעזע אותך כדי שתשני את הגישה שלך באופן כללי. מבינה? כי אם את עדיין תמשיכי למצוא פתרונות יומיומיים, את תתקעי בלופ של היום-יום. מבינה? שאת לא מרוצה ממנו, כי אם היית מרוצה ממנו, אני תתחיל עליי את הבעיה. לכן לפעמים, על ידי זה שמישהו שואל שאלה, ואני אומר לו, אין לי תשובה לתת לך, או אני מסביר לו עוד יותר את הבעיה, ואני אומר לו, ואין תשובה, עכשיו תסתדר, דוגמה, אז זה בעצם מזעזע אותו. אז הוא כאילו, זה כאילו משהו בתוכו משתנה. מבינה את התורה? אני מבינה את התורה. עכשיו, זה נכון? זה נכון שזה יוצר חוסר שקט. זה נכון? אם היית פה בפעם הקודמת, ולא היית פה, אבל יש לך וידאו, יכולה לראות, אז הסברתי פעם קודמת שכל מה שאני מסביר, מי שהולך עם זה, בעצם זה מביא לו חוויה של נפרדות, של צמצום. כי הוא לא יכול יותר לחיות את החיים כרגיל. זה לא אני רוצה תפוח, אני אוכל. אני רוצה תפוח, אני חייב להבין למה אני רוצה את התפוח. אין לזרום, שכח לזרום. אתה חייב להבין, עד הסוף, הכל. למה אני רוצה לחשוב שאני קיים? הכל רוצה להבין, הכל. נגמר לזרום. אפשר לתפקד את החבר שם כל... אי אפשר לתפקד. ואפילו אי אפשר לתפקד. לא משנה, מבחינתי אי אפשר לתפקד ברב. אי אפשר, אז מה? אתה בכל מקרה סובל, נכון? יש, לא תחליף. עכשיו, מצד אחד, זה כאילו, אם פעם סבלת קצת, עכשיו אתה סובל עוד יותר. אבל העניין הוא שבסוף אתה צריך, תראי, זה או שאתה נשאר איפה שאתה עכשיו, דוגמה. בן אדם נמצא חצי באש, בגיהנום, חצי בגן עדן. עכשיו, יש כמה אופציות. אופציה אחת שהוא נשאר קצר. חצי טוב לו, חצי לא טוב לו. רוב ככל האנשים בעולם, הם לא פה ולא פה. הם חצי טוב להם, חצי רע להם. הוא אומר, זה וזה טוב לי, זה וזה רע לי. זה טוב, כאילו יש לי גם שקט נפשי וגם חוסר שקט נפשי, את שניהם, זה רוב האנשים. עכשיו בסוף אתה צריך לנקוט עמדה. עכשיו זה או שאתה אומר, טוב לי איפה שאני, ובזה נגמר הדיון, טוב לי עם זה, וזה נגמר הדיון, כאילו טוב לי עם זה שלא טוב לי תמיד, או שאתה אומר, או שאתה צריך שמישהו ידחוף אותך לאיפשהו. עכשיו כל השיטות מנסות לדחוף אותך למקום של אין שכל. נכון, לא מעניין. כן, אין שכל. אין אני, שקט, דוחפות אותך לשם, אבל אף אחד לא יכול לדעת לך את הדחיפה עד הסוף. למה? כי יש בתוכך חלק שלא מוכן להידחף לשם. החלק של השכל לא יכול לכבות את עצמו. כל האנשים בעולם, כל המדיטציות, לא יכולים בסוף לא להיות קיימים כי הם עשו מדיטציה. כי בסוף אם צופטים אותו, הוא יקום, הוא ירגיש משהו. גם כשהוא במדיטציה, הוא עדיין יודע שהוא קיים. אין לא יודע שאני קיים, אין דבר כזה. יש בבן אדם שני כוחות, שכל ואין שכל. אי אפשר להדחיק, שזה כאילו הטוב והרע, בסדר? בחיסרון והיתרון. אי אפשר להדחיק את אחד מהצדדים ולצפות שהוא... ולחשוב שהוא ידחק לידי המים. השיטות של השקט הנפשי הן טובות, אבל רק באופן זמני וחלקי.
אבל הן לא מטפלות בשורש, מה אני עושה עם זה שברמת הפוטנציאל שלי יש לי אופציה לסבול, שברמת הפוטנציאל שלי יש לי שכל, מה אני עושה עם השכל עצמו? להתחבר לאין שכל זה לא פותר את העניין. עכשיו, פה לעומת זאת יש לזה פתרון, כי פה לא מדחיקים שום דבר. פה אומרים לך, עד רבה, קח את השכל, תשתמש בו עד הסוף, וכשתשתמש בו עד הסוף הוא יכבן. ואז הרבה חדש שתי ציפורים במכה אחת, ואז כאילו זה לא תברח מהשכל לשקט, אלא תשתמש בשכל כדי להגיע לשקט. אתה לא בניגוד. כאילו, זה לא תברח מהרע כדי שיהיה לך טוב, זה תתיידד עם הרע ויהיה לך טוב. זה לא אל תהיה אגואיסט ויהיה לך טוב, זה תהיה סופר אגואיסט ויהיה לך טוב. ואז אתה לא מדחיק שום דבר, כי אני גם אגואיסט וגם טוב לי. את שניהם. עכשיו, זה נכון שבהתחלה, אתה כאילו נכנס עכשיו לשדה קרב, נכון? פעם ניסיתי לברוח, אבל זה לא מצליח לגמרי, כי אם זה מצליח לגמרי לברוח, אז לא הייתה בעיה. לא, אני לא בורחת, אבל פה... אני יכול להגיד לך משהו? תקשיבי שנייה. עכשיו אמרת, אני לא בורחת, נכון? האמירה הזאת, אני רק כך תשמעי את זה עוד פעם. האמירה הזאת, אני לא בורחת, היא הבריחה שלך. יש לך פחד להגיד שאת לא בסדר. קודם, כן, אתה עושה פרצוף. אני לא עושה פרצוף. אני לדוגמה בורח, מה רבה לברוח? אני גם בורח וגם לא בורח. אין לי להגיד שאני לא בסדר. בממה, תקשיבי, תקשיבי שנייה, תקשיבי, נתן לך כל הזמן חוץ מעכשיו. תקשיבי, תקשיבי. גם עכשיו, את לא מוכנה להגיד, כן, אני לא מוכנה להגיד שאני לא בסדר. כי זה לא נכון. אז מה, אז תגידי משהו לא נכון, מה אכפת לך? הרבה פעמים שאני לא מסכים. מה אכפת לך שהוא לא נכון? את באמת תיקנת אותי רק כי זה לא נכון. באמת האמת, עכשיו שתיקנת אותי, זה רק בגלל שזה לא נכון, או גם בגלל שזה מפריע לך שאומרים את זה עלייך? תקשיבי משהו פשוט. קודם, התחלת לספר על מה מציק לך, והם הוסיפו עוד דברים שמציקים לך. לא התאים לך שגידו עוד דברים שמציקים לך. אמרת, סליחה, סליחה, לא מאוד מציקים. הרעיון עכשיו זה בתוכך, בגלל שכל השנים למדת לחפש את השקט, זה כאילו להתייחס לעצמך כאל אדם שלם, כאל אדם מושלם, אל אדם ללא חסרונות, אדם שהוא כעיקרון, כאילו מנסים להגיד לך, תסתכל על היתרונות שבך, אל תסתכל על הרע שבך. זה הרעיון העולמי, הכללי. מה אתה מסתכל על זה שאתה יכול להיכשל? זה כזה שאתה יכול להצליח. למה שתגיד שיש לך שלוש בעוד, יש לך רק אחת, למה תגיד שלוש? עכשיו, הדבר הזה נותן לך אינסטינקטיבית שאת לא מסוגלת בקלות, לא שאת מסוגלת, באופן כללית מסוגלת, רק את לא מנגישה בנוח להלביש על עצמך בעיות. לא, לא נעים לך כשמשמיצים אותך, נכון? נכון? לכולם זה לא נעים, אבל בפרט לאנשים שמנסים לחשוב שהם טובים. נגיד, אם הייתי הולך לפושע ואומר לו אתה פושע, בסדר, אני פושע, אין לי בעיה עם זה, זה המקצוע. אתה מבינה, אבל זה בא לבן אדם שהוא מנסה כל הזמן להיות בסדר, נגיד לדוגמה, בן אדם שהוא רוחני, אומרים לו אתה משקר, הוא נפגע. בן אדם שהוא באמת רוחני, אומרים לו אתה משקר, הוא אומר נכון, אני גם משקר. אני לא הייתי נפגעת בזה שאני משקר. הנה, עכשיו אני אמרתי לך משהו ואמרת זה לא נכון כי זה שקר. לא, אתה אמרת לי... אז לא מזה, ממשהו, תקשיבי. יש לי בעיה עם זה שאני לא בסדר. אם את תפעילי את השכל שלך, את תראי שבסופו של דבר כל חיסרון זה סוג של שקר. כל חיסרון הוא סוג של שקר? כל דבר שאני מתכחשת אליו. כל דבר שאת מתכחשת על איך שזה קשור לשקר, אבל לא משנה, תקשיבי משהו פשוט. לך קשה לחשוב שאת לא בסדר. אוקיי. ותקשיבי, ואם אומרים לך שאת לא בסדר, את ישר אומרת, רגע, אבל זה לא האמת. עכשיו, בן אדם שהוא רוחני באמת, הוא אומר, גם אם האמת היא שאני בסדר, אין לי בעיה להגיד שאני לא בסדר. כאילו, גם אם אני באמת בסדר, אין לי בעיה להגיד... מה זה השיטה הזאת? ברמה הרגשית. שאתה אומר לי... כן, את קשה לך תחתה, ואני אומרת לך, זה לא נכון, אם יגידו לי שאני לא בסדר, אני מסכימה עם זה, שיש לי גם חלקים שהם לא בסדר, כאילו, למה אתה אומר שקשה לך זה? אני אסביר לך עוד פעם, תסתכלי. נראה, עכשיו את ההתנגדות. יש לך, אני אסביר לך משהו, תקשיבי. זה, בכל רעי, עכשיו? לא, עוד שנייה, תגיד. שעצם זה שיש לך רצון, הכל בראש היא תגיד, היא מתנגדת למשהו. עכשיו, זה כבר עמוק מדי. אז עמוק מדי? לא, אני מרגיש שזה כאילו, כל פעם שהיא אומרת על משהו, אני מרגיש שהיא מתנגדת למשהו אחר. עכשיו, מה שהיא מתנגדת למשהו אחר. עכשיו, מה שאני מרגיש, כשאתה מבין את זה, שאתה באמת הכל, כל מה שאני אגיד לך,
אין לך באמת התנגד לזה משהו, אבל זה לא שאין מה להגיד לך. אתה גם מתנגד לזה, אתה גם בכל מקרה מתנגד להכל, כי בהכל יש חסרונות, ואתה גם בכל מקרה שרים עם הכל, כי באמת יש הכל. כן, אבל זה לא באמת מטריד אותך. תראה, אני רוצה להסביר לך משהו. לא, אם משהו מטריד אותי... תקשיבי, תקשיבי שנייה, אני חייב להסביר לך משהו, תקשיבי שנייה, תקשיבי שנייה, תתרגלי. אני עושה את זה לטובתך. אם זה לדעתך, זה גם בסדר. אני מסביר לך. יש פה וידאו, אחר כך תשמעי אותו, בסדר? תקשיבי שנייה אחת. אם תשים לב אינסטינקטיבית, יש לך רגעים שאת מנסה להתגונן במשהו. לדוגמה, אל תגיד לי שאני מחפשת שקט נפשי. לדוגמה, בהתחלה שהתחלתי להגיד לכל אחד יש חסרונות, יש בתוכו קונפליקטים, את לא הצלחת להגיד כן, נכון, יש לי, כאילו, היה לך קשה להגיד נכון, יש לי חסרונות. בהתחלה, שמעתי, את מסכימה איתי? וחיכיתי ולא ענית, היה לך קשה להגיד... כן, אם הייתי... בואי נגיד, אם הייתי מפרגן לך, היה לך הרבה יותר קל להגיד נכון, נכון, נכון. תקשיבי, אתה שימי לב לצורת דיבור, כשאמרתי, כשאני אומר דברים שהם זה, את כאילו רגע, זה נכון או לא נכון? רגע, מה פתאום שהוא יגיד עליי דבר לא טוב שהוא לא נכון? הבינה? עכשיו, אני מוכן לקבל את זה שחלק מהסיבה שאת לא רוצה שאני אגיד עלייך דברים רעים, זה בגלל שאת חרדה מה האמת. את אשת אמת, ואת לא מוכנה שיגידו דבר שקר על אף אחד, וכל שקר לא עלייך. עכשיו, אני מוכן לקבל את זה. אבל חלק מהסיבה שמציק לך להבין את החסרונות שלך, זה לא רק בגלל שזו לא אמת. אני גם בגלל שזה לא נעים לך כל כך. תתבונני בזה. בוא נשאל, אם זאת הייתה האמת, שאת הכי גרוע, הכי משמעת, יש מישהו שאת שונאת אותו בעולם?